שלום חברים, היום נלמד הכל על יחס. יחס זה נושא שלומדים בדרך כלל בכיתות ח'. זה נושא שהוא מכיל בתוכו הרבה נושאים קטנים. אנחנו כרגע נלמד את הכל. אז פתיח ומתחילים. הדבר הראשון שצריך ללמוד ביחס הוא הכתיבה הנכונה. שימו לב מה יש לנו בתוך השק. יש לנו כדורים כחולים, יש לנו אדומים ויש כדורים סגולים. למטה רשמתי את השאלה שיכולה להיות רשומה לכם במבחנים. מהו היחס בין הכדורים האדומים לכחולים ולסגולים? שימו לב לאפשרויות שנתתי פה מצד ימין. בואו נראה אם אתם יודעים. בואו נראה אם צדקתם. אנחנו מסתכלים קודם כל בסדר הכתיבה. כתבו לנו קודם כל את הכדורים האדומים. הכדורים האדומים הם 3. אחר כך כתבו לנו את הכחולים שהם 2, והסגולים לבסוף שהם 4. סדר הכתיבה יהיה, הראשון יהיה משמאל, ואחר כך הבא בתור מימין וכן הלאה. אז שימו לב. האדומים, בגלל שהם מופיעים ראשונים בשאלה, הם יהיו הראשונים מצד שמאל. איפה מופיע לנו 3 בצד שמאל? יש לנו 2 אפשרויות. בואו נמשיך הלאה. הכחולים, שמופיע שני, צריך להופיע גם שני מימין למה שראינו מקודם, ל3. בואו נראה איפה נמצא לנו 2. פה, בתשובה האחרונה. והסגולים, שהם 4, יופיע לנו אחרון. אז שימו לב שהסדר מופיע משמאל לימין. במיצב או במפמר שיהיה לכם השנה, אתם תראו שאלה בנוסח הזה. אז זכרו את הסדר. בואו נראה אם הבנתם. מהו היחס בין הכדורים הצהובים לכחולים לסגולים? אז בואו נראה לפי הסדר של הכתיבה. הצהובים מופיע ראשון, לכן הוא יהיה הכי שמאלי. הכחולים מופיע שני, אז הוא יופיע לנו באמצע, והסגולים שהוא האחרון יהיה מימין. צהובים יש לי 3, לכן אני אחפש שבצד שמאל יהיה לי 3. זה מופיע אך ורק בתשובה הזאת. בואו נוודא את שאר המספרים. הכחולים שהם 2 יופיע לי שני, והסגולים שהם כדור אחד למעשה יופיע לי אחרון ביחס. ולכן התשובה השנייה היא הנכונה. אם צדקתם, אז כל הכבוד. שימו לב על עיקרון הצגת היחס. יחס יכול להיות רשום בכמה אופנים. לפי מה שאתם רואים בציור. מה היחס בין הכדורים הכחולים לסגולים? אז הבנו מקודם שהכחולים, מאחר והם רשומים ראשונים, הם יירשמו בצד שמאל. במקרה הזה 4. והסגולים, שמופיעים אחר כך, יופיעו בהמשך. היחס שאנחנו רואים הוא 4:2. כלומר, על כל 4 כדורים כחולים, יהיו לנו 2 כדורים סגולים. אבל עיקרון הצגת היחס אומר לנו שחייבים לצמצם את היחס במידה ואפשר. שימו לב ש4 ו2 אפשר לצמצם ב2. כלומר, אוכל לרשום את היחס כ2:1. בדרך כלל במבחנים ובחנים, המורים יעדיפו שתציגו את היחס המצומצם. זה יעזור לכם גם בהמשך השאלה בדרך כלל. אז שימו לב. היחס 4:2 הוא נכון, אבל אנחנו נציג אותו כ2:1 כאשר אנחנו מצמצמים אותו כמה שאפשר. נעבור לחשיבות הסכום בנושא היחס. אני קורא לזה הקשר הנצחי. בואו נבין למה. יש לי בתוך השק כדורים אדומים
וכחולים. יש לי 2 אדומים ו1 כחול. אני קורא לזה הקשר הנצחי, כי אם נתון לי שהיחס הוא 2:1, כלומר 2 אדומים על כדור כחול 1, אני יודע שבכל פעם שאני אסתכל בתוך השק, ואם אני אראה כדור נוסף כחול, אני יודע שחייבים להיות עוד 2 כדורים אדומים, כי הקשר 2:1 הוא נצחי. וכן הלאה, בכל פעם שאני אמצא כדור כחול, חייבים להיות צמודים לו 2 כדורים אדומים. הקשר הזה הוא בלתי נפרד. מה זה נותן לנו למעשה? הסכום שלהם זה דבר שהוא מאוד חשוב, כי מאחר ו2:1, זהו היחס, תמיד יהיה לנו כפולות של 3. שימו לב, יש לי פה קבוצה אחת, ופה קבוצה נוספת, ובכל פעם שיהיה לי עוד כדור כחול, תיפתח קבוצה חדשה והתווספו עוד 2 אדומים. לכן, השאלה הנשאלת, מה יכול להיות מספר הכדורים בשק? 28, 29 או 30? אז מאחר והסכום שלנו הוא 3, סך הכדורים חייב להיות מכפלה של 3, ולכן התשובה הנכונה היא 30 כדורים. בואו ניקח שאלה שמסכמת את כל נושא היחס. באולם הקולנוע, היחס בין הכיסאות הכחולים לאדומים הוא 13:7. 13 זה הכחול, 7 זה האדום. מה ייתכן מספר הכיסאות באולם הקולנוע? אז שימו לב, אני מציג לכם פה את טבלת היחס. אם תזכרו את הטבלה, היא תעזור לכם בכל בוחן ובכל מבחן על היחס. מה שעלינו לעשות זה רק להזין את הנתונים בטבלת היחס. שימו לב, לפי השאלה, יש לי את היחס בין הכיסאות הכחולים לאדומים של 13:7. כלומר, הכחולים יהיה 13, בעוד שהאדומים יהיו 7. מה ייתכן מספר הכיסאות באולם הקולנוע? אז כמו שלמדנו את חשיבות הסכום, הסכום במקרה הזה הוא 20. ולכן מספר הכיסאות באולם הקולנוע חייב להיות כפולה של 20. אלו מהתשובות האלו עונה לנו? כמובן ש40. 40 הוא הכפולה היחידה פה של 20. נעבור לשאלה הבאה. אם ידוע שיש 26 כיסאות כחולים, כמה כיסאות אדומים יש? אז שימו לב. הוספתי פה עמודה של מציאות. יש לנו את היחס, ובמציאות זה יכול להיות שונה המספר. אם ידוע שיש 26 כיסאות כחולים, כמה כיסאות אדומים יש? אני למעשה מסתכל על המכפיל. להגיע מ-13 ל-26 כיסאות, עליי להכפיל ב-2. ולכן יחס האדומים ייקבע בהתאם למכפיל. אם הכפלנו שם ב-2, הכפיל גם פה ב-2. ולכן ה7 האדומים שהם ביחס יהיו במציאות 14 כיסאות אדומים. נעבור לשאלה הבאה. כמה כיסאות מכל סוג יש אם ידוע שבאולם 80 כיסאות? אז פה עלינו לעשות דבר קצת שונה. במציאות יש לי 80 כיסאות. אני יודע שהסכום הוא 20, כי 13 ועוד 7 זה הסכום. תמיד יהיו לי קבוצות של 20 כיסאות, כחולים ואדומים. עכשיו אני צריך לדעת כמה כיסאות מכל סוג יש. אז שימו לב שהמכפיל פה הוא גם מהווה חלק חשוב, כי מהסכום של היחס למציאות הכפלתי פי 4. ולכן גם פה אני אשתמש באותו מכפיל כדי למצוא את הכמויות במציאות. 13 כפול 4 זה 52 כיסאות כחולים, 7 כפול 4 זה 28 כיסאות אדומים.
שימו לב שאם אחבר את 52 ו-28, אקבל את סך הכיסאות במציאות, שהוא למעשה 80. אז שימו לב חברים, למדנו היום הכל על יחס. מציע לכם לראות שוב את הסרטון ולתרגל יחד איתי. נתראה בסרטון הבא על קנה מידה ופרופורציה. שיהיה לכם אחלה יום.